בערערה שבוואדי ערה נשלמות ההכנות לקראת שחרורו של מאיר יונס לאחר 40 שנות מאסר. שבועיים לאחר שחרורו של בן דודו קרים שביחד איתו חטף ורצח את החייל אברהם ברומברג. הגיע הזמן שישתחרר. אני חושב שהמשטרה תעשה פרובוקציה. בן אדם שהוא שילם את המחיר שהוא עשה, בשביל מה עושים מזה רעש ועניין? כל יום המשטרה נמצאת כאן. גם במשטרה נערכים לשחרור, והפעם נראה שהגישה מחמירה הרבה יותר מכפי שהייתה לפני שבועיים. כבר אמש נפרסו כוחות בהיקף יוצא דופן בכפרים הסמוכים, ערערה וערה. נכנסנו עם תחילת הכוחות שהגיעו על מנת שיכירו את השטח. גם האוכלוסייה כמובן תבין שיש כאן משטרה בצורה מאוד מאוד ברורה ומאוד בולטת. בכוח, בן גביר רוצה לייצר תמונה לרצות את מי, אני לא מבין. עכשיו בהוויה שלו זה אם יהיה אוהל או לא יהיה אוהל. אם יהיה על האש או אין על האש. על חיוך יתחילו. מי שמחייך הוא ביצע עבירה. הרי אין, לא מסתירים שאנחנו שמחים על השחרור. זה לא יהיה, הלב שלנו שמח. אתה רואים פה את ההכנות, זוכרים את התמונות לפני שבועיים, מהבית של קרים יונס, עם דגלי פלסטין, דגלי פתח, נאומים. אתה יכול להבין למה זה נתפס כהתרסה? להבין, אתה יכול? זה לא התרסה, זה לא הקצנה ולא הסתה, זה דגל שמייצג עם שלם. ואתה הכרת בעם שיש לו זכות פה לחיות. אז אתה צריך להגיב בדגל שלו. מי שמסית ומקצין כל הזמן, זה הצד השני לצערי הרב. תהיה אני ערבי פלסטיני, זה מדינת ישראל. בחגיגות לאחר שחרורו של קרים יונס לפני שבועיים, נמנעו גילויי שמחה בשטחים ציבוריים, אך כניסת כוחות לשטחה הפרטי של המשפחה הייתה במשורה. כעת חוות הדעת המשפטית שבידי המשטרה גורסת כי במידה וישמעו במקום נאומים ויופצו ממנו תמונות, יהיה ניתן לראות באירוע כציבורי, וכך גם למנוע הנפת דגלי פלסטין ופתח. במידה ואנחנו נזהה איזושהי הזדהות עם טרור, איזשהו אירוע תמיכה עם טרור או עם תומך טרור, אנחנו כמובן נגיע, נפסיק את העבירה ונטפל על פי חוק. בבית המשפחה פגשנו את קרים יונס ששוחרר לפני שבועיים. הוא נמנע מלדבר אל המצלמה, לדבריו, בשל חשש מצנזורה של התקשורת הישראלית. גם אני מפחד שיעצרו אותי שוב, הוא אמר לנו, ורק רוצה שיאפשרו לי ולבן דודי לחיות כחופשיים בביתנו. אחד שמעי קרים כלך זו נדים על תחנת המשטרה في עירון. לקחו את נדים, אח של קרים. לאורך היום נמשכו שיחות תיאום של בני המשפחה מול המשטרה, וחלק מקרוביהם של מאיר וקרים יונס גם נקראו לעדויות בתחנת עירון, שבהן הוזהרו וגם נחקרו על אירועים שנוגעים לחגיגות לאחר שחרורו של קרים יונס. לכל הצדדים ברור שפוטנציאל לנפיצות של החגיגות לאחר השחרור הוא מחר גבוה, והן עלולות בקלות להידרדר גם לאלימות.